נו, בבקשה. אבל אתה אמרת שתקנה. אז שכחתי. אתה אמרת שתקנה. אז שכחתי, נו. פעם אחת. ויהי חלב. תודה, אחי. אין בעיה. אוקיי, נהר באפריקה. ועל בת קול. הד. עיר בגליל. כרמיאל. מנביאי תרי עשר. חגי. ענן. אב. מדינה באירופה, ארבע אותיות. צרפת. יישוב בדרום. רהט. מלך בבלי קדום. נבוכדנצר. עיר באוסטרליה. די. מה? די. מה די? אני עוד מעט גומר. שמע. אני יודע שזה מאוד נוח שיש לך מישהו שיודע הכל ויכול פשוט להגיד לך את כל התשובות. אני פשוט לא רוצה לעשות את זה יותר. למה לא? ככה, כי אני לא אוהב להשתמש במיומנויות שלי לדברים כאלה יומיומיים. המיומנויות שלך? כן, המיומנויות שלי. אוקיי, סבבה. מה? כלום, אני מצטער שהדברים שמעניינים אותי הם יותר מדי יומיומיים בשביל המיומנויות שלך. נו באמת, אמרתי לך כבר אלף פעם שאני לא אוהב לעזור לך לפתור את השחצים. למה לא? כי זה לא פייר לשאר הפותרים. תסתכל על כל הפרסים שקיבלת. מה איתם? איך אתה חושב זכית בהם? בסדר, אנחנו צוות מנצח. אנחנו צוות. כן, אתה יודע את כל התשובות ולי יש כתב קרי. בסדר, אז אין לי כתב קרי, אבל אתה יודע את כל התשובות. ברור שאני יודע את כל התשובות, אני אלוהים. אז? אז אותו מהות, ואני לא מוכן לתת לזה יד. אוי, נו. תפתור את זה בעצמך. איך אני אפתור את זה בעצמי? אני יודע איך, תפחיד את השכל, זה תשחץ, למען השם. עיר באוסטרליה מתחיל... די! טוב, נו. עיר באוסטרליה מתחיל במם, נגמר בנון. זה לא סידני, עיר באוסטרליה, מתחיל במלבורן. נכון. אז זה אומר שחיית בית נגמר בלמד. חיית בית מתחיל בחטא, נגמר בלמד. חתול טמבל. אוקיי. אז מאפה בוקר צרפתי. קרואסון. קרואסון. אוקיי. אנקול. וב. מטבע יפני. ין. דיקטטור רומני. צ'אוצ'סקו. מלך שייקספירי. ליר. בהמה טיבטית. יאק. אחד ההורים. נו אחי בבקשה, אני בבקשה, נו פעם אחרונה. טוב, והיא נייר טואלט. תודה.